يلا روح قوم يا زلمه انت احسن منهم يلا على الشغل دير بالك صورك وباخذ قهوي بوجهه هذا من ياكل اما كيف حطوا رجال داوود والله كيف نجحت انت كيف؟ شوف يلا اشرب ميه اشرب كنت تسلم وتعالى ما شو كيف كفيت صولنو ولا واحد انا اشرب فيها עכשיו אני אשאיר להם את המלפון הזבל, אני אעבוד במלפון ההוא, אני אעבוד. אני אראה לכם מה זה. תגיד את זה לאבי. תחכית לאבי. תעשה לו ככה. לא, שיבוא לדבר איתי, תראה מה אני אגיד לו, מה אתה חושב לי, לא? אני ישר אומר לו. אלה לא רק לדבר איתו, אלה פרטים. אני בחר פס ממנה. אתה רק מלכלך עליו כל לא, מה שיש לי בלב. זה בדיוק. אלף פעם היה בא אליי, אמרתי לו, אבי, כתוב שולח לנו זבל, שתדע לך, אתה יכול לטפל בזה? תביא לי סחורה כמו מן אדם. כן, זה הכל, זה לא שקל. הנה, היום יש לי פלפלים יפים, תראה איך אבל סתם מסודר. אין. עכשיו אני אקח מהמלפון השני. אז אם אני לא אקח את הטלפון הזה, אני אשכור לך אותו בחכה.